איש עם חץ, איש עם חץ, איש עם חץ, איש עם חץ. מה זה זה? מה זה זה? מה זה זה? איש עם איידס, איש עם איידס, איש עם איידס, איש עם איידס. מה זה זה? מה זה זה? מה זה זה? בית חולים, מחטים, רופאים, ג'וקים. איש עם איידס, איש עם איידס, איש עם איידס, איש עם איידס.